ועכשיו אני אציג לכם את ליבת מלכה, שהייתה איתנו גם בגיאורגיה לפני חודשיים. ולליבת יש גם תוכנית, תספר לכם על הכל, כן? כי אני עכשיו עם כל הבלבולים, היא תספר לכם על כל הספרים שלה, אבל אני יכולה לספר לכם שכשהיינו בשדה התעופה, אז ניגשו אליה שתי נשים בדיוטי פרי, ואמרו לה, אנחנו עוקבות אחרייך. אז ליבת מלכה, רואת חשבון שמשלבת גם את עולם הנפש והכתיבה כל כך יצירתית, בבקשה, הבמה שלך. איזה כיף להיות פה, תודה רבה לי על ההזדמנות הזאת, אני נהנית להגיע לנושאים שלך, גם להירתם וגם לתרום מהידע ומניסיון שלי. אז שמי ליבת מלכה, נעים מאוד לכולם, ואני אסביר נפש. אני מפתחה כאן שכל סוף ההרצאה אני מבינה מה אני עושה. ואני גם בדברים מסוכן, ואני מסתכלתי לליבת גימה להרבעה בנים, ואני שבגילים הייתי כך להדברים גדול לי מתכון לבנות, אבל בכל זאת, רק עשיתי מרצה ומתכונים שלמים, אני מלווה נשים על 3 שלמות בהצלחה בעצת, וחושבת את כך שנקרא כותרת אותי מכאן ושלש, ושלחים את הכולרת עם קהילת בעצת עוד ל7,000 נשים וגברים, באינסטגרם, ואני רוצה לדבר איתכם, יותר מרצה, אם אתה כתבת איתו לדרך, איתו תגיע לתוצאתית. רגע. ליבת, אני חייבת לקטוע אותך, ליבת יקירה, לא שומעים אותך טוב. לא שומעים אותי טוב? כן, אולי משהו, אם את רואה, כתבו לך גם בהערות, בטח לא הצלחת לראות, אז אולי משהו... חשוב מאוד שישמעו אותי, אז אני רגע אסתכל פה. המיקרופון הזה, עכשיו שומעים יותר טוב? הנה, עכשיו יותר טוב. נהדר, יופי, נחזור למצגת. ואני הייתי דווקא שמחה בהרצאה שלי, שדווקא תהיו עם, לא עניות, כי אני די רוצה שזה יהיה אינטראקטיבי, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי כאן יצאה, עזבה משרה של כלוב של זהב? נהפוך את זה ככה שאני אוכל לראות, אם יש מישהי שרוצה גם לשתף אז רגע, את רוצה שאני אפתח אותם? כי קצת זה טיפה בעייתי, אני אומרת לכל המרצאות, בכל זאת יש לנו פה כמות מאוד נכבדה. אם למישהי אין רעש, אני אשמח ככה שזה קצת תהיה. מישהי שעזבה משרה של כלוב של זהב, שהייתה מנהלת בתפקיד בכיר, עם רכב, עם תנאים, והחליטה שהיא רוצה לעזוב את המשרה שלה כשכירה. יש פה בינינו? אני מציעה שמי שרוצה פשוט תכתבו בצ'אט ואנחנו נקריא את זה. תכתבו בצ'אט, כי אחרת תהיה פה, בואו תכתבו בצ'אט. אוקיי, רעיון מעולה. רגע. בואו תכתבו לנו, כותבת מעיין גנות, גם כן חברה במועדון העסקים, שגם היא מרצה באחד מימים, שהיא אומרת שהיא עשתה זאת לפני עשור. כן, תמשיכו. יפה. השאלה היא בעצם למה זה... רגע, שנייה, כותבת עינת, אני עזבתי משרת אנליסטית לפני עשור, ודינה נירון כותבת, הייתי מנכ"לית של חברת בת של פלייטק, ועזבתי לאחרונה... אני בעיקר רוצה לדעת למה הם עזבו. מה הייתה המטרה? אני בעיקר רוצה לשאול למה הם עזבו. למה אנחנו עוזבות משרה עם תנאים, עם משכורת גבוהה, ואנחנו בעצם רוצות לצאת, רובם רוצות לעצמאות, לעשות מה? תבואו לנו בצ'אט, אני אקריא. אוקיי. סיגל כותבת, כי את... רגע. אני אקריא לך, או שאת רוצה להקריא? רגע, אז שנייה, אני צריכה, זה ברח לי. סיגל, התחלתי להקריא את סיגל, כי את מרגישה שאת רוצה משהו אחר, רוצה להיות גברת לעצמך, רוצה לממש את עצמך ולהקשיב, כתבת דון, אבל אנחנו גברת, ואורית כותבת כדי להקשיב לקול הפנימי, ומעיין גנות כותבת, חיפוש אחר משמעות, הגשמה, להכיר את עצמי באמת, והתייבש לי הלב כותבת, שנייה, אני כבר אגיד לכם מי זאת כותבת, שהתייבש לה הלב, כי זה ממש מעניין ההגדרה הזאת. עינת, התייבש לי הלב, איזה משפט גדול. רציתי למצוא עיסוק שיבוא מתוך הלב.
מאמן. מאמן, יפה, תשובות ממש ממש מרגשות. ומי, עכשיו אולי בהצבעה שלי, כדי שלא נצטרך את כל המיוטים, מי הייתה מרגישה שהיום כשהיא יצאה לעצמאות, היא רוצה יותר זמן משפחה, יותר זמן לעצמה, יותר נסיעות לחול, פשוט יותר. ככה בהרמת יד שאני אוכל ככה לראות פה מי הרוב. אוקיי. למעשה אנחנו תכף מתקרבות לחגי תשרי, לראש השנה, ובראש השנה אנחנו נוהגות מה לעשות? אנחנו נוהגות לאחל לנו לשנה הבאה. אנחנו מאחלות לנו שנה הבאה אנחנו נפתח עסק חדש, שנכפיל את העסק שלנו, שנראה את הכסף גם בחשבון הבנק, ששנה הבאה נמצא אהבה, שנרד במשקל, שנתמיד בספורט, שניסע יותר לחול. השנה נהיה יותר עשירה, יותר מאושרת, יותר עזה. אבל מה קורה? מה קורה? שנה עוברת, ומה קורה? הרבה פעמים, הרבה נשות עסקים שאני פוגשת, מתחילות את השנה עם חלומות גדולים, אבל בסופו של דבר השינויים הם מאוד מאוד מינוריים. בתור מי שהייתה המון שנים סמנכ"לית כספים בחברות, אז מן הסתם חברות גדולות, כמו שטראוס, כמו תנובה, לא היו מתחילות את השנה בלי תוכנית עבודה. תוכנית עבודה למעשה באה ואומרת לנו, בואו רגע נכתוב, נעצור רגע, בדרך כלל זה אחרי החגים, בחודש אוקטובר בדרך כלל אנחנו מתחילים לעבוד על התוכניות של שנה הבאה, אנחנו בעצם יושבות וכותבות מה אני רוצה לעשות שונה, לאן אני רוצה לקחת את העסק שלי, לאן אני רוצה למתוח אותו. אני כותבת בעצם מטרות ויעדים, אני כותבת מה החלומות שלנו, מה הרצונות שלנו, מה החזון, בין אם אני חברה, ובין אם אני עוסק מורשה, או כל עצמאית בכל גודל כזה או אחר, גם עוסק פטור, לא משנה איזה גודל את, חשובה הצירה הזאת. פעם ראשונה לחשוב מה המטרות והיעדים. פעם השנייה, זה קצת יותר רציני, זה כבר לשבת ולראות מה המשאבים שאני צריכה כדי להגשים את החלומות האלה. יש משאבים של כסף, משאב של זמן, האם אני צריכה לגייס עובדים, האם אני צריכה להחליף מקום, להשכיר מקום, להגדיל מקום, האם אני צריכה לרכוש ציוד, תוכנות, אני צריכה לעשות תיאום ציפיות עם המשפחה שלי, עם החברים שלי, ולבחון מה קיים ומה חסר לי. הרבה פעמים כשזה רק בגדר מחשבה ואנחנו לא כותבות את זה, לא רואים, אפילו ברמת אקסל, כל אחד מי שעובדת עם אקסל, מי שעובדת עם לכתוב, זה לא משנה מה, לעצור רגע וממש לדייק את זה, כי אחרת זה נשאר בגדר רעיון ולא מתקדמים. אני רוצה לקחת את זה רגע מעולם העסקים לעולם החיים האישיים. כשאני החלטתי שאני רוצה לרוץ מרתון, כבר רצתי הרבה מרוצים של 10 קילומטרים והמון חצאים בכל הארץ וגם בחול, אבל כשהחלטתי לרוץ מרתון, זה כבר היה רציני, זה כבר פרויקט שהחלטתי שאני הולכת למאמנת, קודם כל כמובן אני עושה פעולה ראשונה, נרשמת למרתון, קובעת איזה מרתון אני רוצה, איפה בחול, איפה בארץ, אני ניגשתי למאמנת שלי וקיבלתי תוכנית אימונים. עכשיו, מה זה תוכנית אימונים? תוכנית אימונים היא באה בעצם עושה לי שקט, היא מראה לי איך מריצה של 10 קילומטרים או 20 קילומטרים, אני מגיעה למרתון שלם. מי שלא יודעת, מרתון שלם זה 42.2 קילומטרים. התוכנית הזאת בעצם עשתה לי שקט, היא הראתה לי איך אני, קודם כל איך שזה לא קורה מהיום למחר. היא הראתה לי דרך, היא הראתה לי הלכתי לתזונאית והלכתי לבדוק איזה תוספי מזון ומתי אני נחה ומתי אני לוקחת אימוני כוח, והיא בעצם עשתה לי שקט נפשי. וכך בדיוק זה מה שהמטרה של התוכנית העסקית, התוכנית עבודה שלנו כבעלות עסק. חשוב לנו כמה דברים. אני רוצה קודם כל לדעת למה אני רוצה את מה שאני רוצה, כי לעשות תוכנית עבודה זה מאוד מאוד יפה. אחת המשימות הכי קשות היא בעצם להוציא אותה לפועל, וכדי שהיא תצא לפועל אני רוצה להיות בתנועה ולעשות צעדים קטנים. עכשיו, מי שרוצה יכולה לרשום, ומי שלא, אני אחר כך שולחת לכם קורס, מיני קורס שלי שהכל רשום שם, כולל חוברות עבודה מסודרות, ואתם תוכלו לעשות את זה גם אחרי ההרצאה הזו. אז דבר ראשון, בואו נחשוב למה אני רוצה את מה שאני רוצה.
אוקיי, לצורך העניין, אצלי במרתון זה היה לפרוץ גבול, רציתי להראות לעצמי איך אני, שאין לי נתונים עכשיו, אני 1.57 מטר, לא איזה ספורטאית גדולה, רציתי לפרוץ גבול, למתוח את עצמי, ולמדתי המון דברים על עצמי במהלך האימונים למרתון האלה. הדבר השני, יש בי הכל. החשיבות הזאת של להיות במוקד שליטה פנימי, אני בחיים לא יכולה לקבוע מטרה שתלויה במישהו אחר. אם אני אקבע מטרה להרזות ושמישהו אחר יעשה עבורי כפיפות בטן, מן הסתם אין לי שליטה על הדבר הזה וכנראה זה לא יקרה. אז מוקד שליטה פנימי מאוד חשוב בתוכנית הזאת. אני מתכננת את החיים שלי ואני לוקחת אחריות. חשוב מאוד שנחשוב מי אני הולכת להיות כשאני אשיג את המטרה הזאת, את החלום הזה. כי אם אני לא רואה תמונה מי אני אהיה כשאני אשיג אותה, יהיה לי מאוד, מי שמכיר את מודל וולט דיסני יודע שאחד הדברים החשובים זה לבוא ולראות תמונה של איך אני אהיה כשאני אשיג את המטרות שלי. דבר שני, אני לומדת מכישלונות כי הן מצמיחות אותי. אני פועלת ללא קשר לתוצאות. ללא קשר לתוצאות. כי ככה החלטתי, אני מחליטה על חיי, והדבר הכי חשוב שאני רוצה ככה לדבר עליו בהרצאה הזאת זה הלימה. הלימה בין מה שאנחנו רוצות לבין הפעולות שאנחנו צריכות לעשות. זאת הדרך היחידה. ואני עכשיו רוצה לפרט יותר על הנושא הזה של הלימה. קרה לכם שהרגשתם בתור בעלות עסק, אין הלימה בין מה שאתן נותנות, בין העזרה שהעסק שלכם עוזר לאנשים, לבין חשבון בנק. הרבה בעלות עסקים שאני פוגשת מגיעות אליי חצויות. הן יושבות, הן מספרות לי שהן משנות חיים של אנשים, שהן מוציאים אנשים ממשברים, מפוסט טראומה, משנים חיים של אנשים. עכשיו, אני כרואת חשבון וכמאסטר NLP, אני פעם ראשונה בשיחה עם המתעמר. למה אתה כאן? Are you scared? ופעם אני רואה אותה כאישיות, כבן אדם, ופעם השנייה אני רואה גם את הדוחות רווח והפסד שלה, מה קורה בחשבון הבנק, וכשהן הלימה בין השתיים, שהיא מספרת לי שהיא משנה המון בתחושה שלה, משנה חיים של אנשים, אבל בסוף היא רק עושה פטור, אז יש חוסר הלימה ואני מרגישה שהיא בעצם ממורמרת, ואז בעצם מתחיל סוג של תסכול. התפקיד שלי בסוף, כשאני מלווה בעלות עסקים, זה לראות שיש הלימה בין מה שאת רוצה להגשים בעסק, לבין הכסף שיש בחשבון הבנק. עכשיו, הכסף שאני ממהרת את המילה כסף, אני לא מדברת רק על החומרי, כי יש המון, מי שמבין את המהות של כסף, אז כסף זה בסוף השתקפות של מערכות יחסים, וזה משהו הרבה יותר רוחני. ובדרך כלל, כשמישהי מגיעה אליי למשל, כי היא חושבת שהיא רוצה הלוואה בעסק, מי שהייתה פה בגיאורגיה, שמעת ההרצאה שלי על תמחיר, על תמחור, והיא ראתה שרוב ההרצאה מתעסקת בדימוי עצמי, כי אני יכולה ללמד אתכם שיטות לתמחר, ולתת לכם טמפלטים של הצעת מחיר, וסוגים של תמחור, אבל בסוף אנחנו כנשות עסקים, אנחנו נתמחר בגובה הדימוי העצמי שלנו, ויש הרבה פעולות שאנחנו צריכות לעשות בהתפתחות האישית שלנו, כנשים. גם אם עשית תפקיד מאוד בכיר כשכירה ועברת להיות עצמאית, את צריכה לעבור איזושהי התפתחות אישית מאוד משמעותית, והיא גם תשפיע לך על חשבון הבנק. ומחר ואני גם כותבת, ככה לקראת ראש השנה, אני רוצה להקריא לכם משהו שאני מאוד מאחלת לכל אחד ואחת. פני מקום לחדש, אפשרי לו להיכנס. רגע, זה מפריע לי. שחררי את הישן, תני ללב להתרחב. רוקני מדף בחדר, אל תהססי, יהיה בסדר. העבירי לתרומה שעוד מישהו יזכה ליהנות מהתמונה. מסרת, פינית, דילת, עכשיו סדרי את כל הדברים שבחרת, להשאיר לפי צבעים, מידות, סגנון, סטייל ולוק. ותרגישי בעננים. הרבה פעמים אני אומרת לנשות העסקים, כשאני רואה אותם בעצם תוכנות מים, רק מה שנקרא מחליפות כסף בכסף, ולא באמת מרוויחות, ולא באמת יכולות לקחת את העסק שלהם למימדים שהם היו רוצות, אני הרבה פעמים אומרת להם, תתייאשי כבר, רק אם תתייאשי, תאפשרי למשהו חדש להיכנס. ולגבי מה שתצאי איתו לדרך איתו תגיעי לתוצאה,
אז אני יכולה לספר לכם, אני כשהתחלתי ללמוד מאסטר NLP, אז המרצה שלי הסבירה לי המון דברים שעשיתי בעבר, בין אם זה היה משהו שהצליח פחות ובין אם יותר, והבנתי למה בדברים שהצלחתי, באמת הצלחתי, למשל כשאני התחלתי ללמוד ראיית חשבון, אז הרבה הסביבה, הקולות של הסביבה זה מאוד קשה, מעט מאוד אנשים עוברים את המקצוע הזה, זה מקצוע מאוד גברי, ואני זוכרת בגיל מאוד צעיר, בגיל 20-22, כשהתחלתי את הלימודים, אני הייתי ממוקדת, היה לי ברור שאני הולכת לסיים את זה, ואיכשהו הסנטר שלי, השקעתי את כל הרעשים, והיא בעצם הסבירה לי, ואמרה את המשפט החכם הזה, ואני לוקחת אותו איתי, לכל מה שאני עושה בו, ואני אשמח להעביר אותו גם אליכם, עם מה שאנחנו יוצאות לדרך, איתו אנחנו מגיעות לתוצאה. אם אני עכשיו פותחת עסק, ואני מאמינה בשליחות שלי, אז גם אם זה לוקח זמן, ובהתחלה זה לוקח, ומישהי בעלת עסק פה יודעת שהרבה פעמים אנחנו צריכות להיפרד מכסף כדי להכניס כסף, אבל לשמור על הסנטר ועל הנחישות שלנו, זה דבר מאוד חשוב, כי זה לא נוסחת קסם, מחר כל הלקוחות מגיעים אליי, זה עבודה וזו דרך, וחייבים לשמור על הסתר הפנימי עד שמפצחים את זה. לקראת ככה הסיום, אני רוצה לתת לכם 6 עקרונות להלימה שעובדים אצלי. דעי מאיפה באת ולאן את הולכת. תהיי מחוברת למשאבים ולערכים שלך. מה זה אומר? המשאבים שלנו זה כל המשאבים שכולנו נולדנו איתם, שזה אומץ, שזה ביטחון עצמי, שזה נחישות. אני יכולה לספר לכם שכשאני בעצם סיימתי ללמוד ראיית חשבון ורציתי לצאת ולהיות סמנכ"לית כספים, אז יש המון מקומות לאן לקחת את זה, ואני זוכרת שעוד לפני שהיו לי ילדים, אני קיבלתי החלטה ביני לבין עצמי, שאני לא רוצה שהילדים שלי יגדלו עם בייביסיטר, ואני זוכרת שהערך שלי של משפחה היה מאוד חזק, ואני זוכרת שקבעתי לעצמי שאני מוותרת על להיות למשל סמנכ"לית כספים בחברה ציבורית, וכן הצלחתי במקומות של להיות בעסקים שהם בחברות פרטיות, כדי שאני אוכל לגדל את הילדים שלי ולראות איך הם גדלים וכו'. והרגשתי בעצם, הייתה כל הזמן הלימה בין מה שהרגשתי לערך שנתתי, אבל זה משהו, החלטה שאנחנו חשוב מאוד שנקבל אותה, כי אם אני היום חשוב לי, יש לי ערך של משפחה ולהיות עם הילדים שלי, אבל אני לוקחת על עצמי תפקיד או משרה שהיא תתנגש עם הערך הזה, אני כל הזמן ארגיש תסכול. לגבי המטרות והתוכנית עבודה שלנו, אני ממליצה להתחיל מהצעד הראשון, לחשוב בגדול ולפעול בקטן, צעד. הרבה פעמים כשאנחנו חושבות על פרויקט גדול, קורה שאנחנו נכנסות ללופ, פשוט לא מתחילות להניע את עצמנו, כי זה נראה לנו משהו גדול מדי. אני אקח אפילו דוגמה של נשים שרוצות עכשיו דיאטה, אז מי שצריכה להוריד 2-3 קילו זה דבר אחד, ומי שצריכה עכשיו להוריד 10 ו-15 קילו, אם היא עכשיו תחשוב על כל הקילוגרמים האלה, היא לא תתחיל לצאת צעד אחד. אז חשוב טיפין להחליט שקודם כל מוסיפים מים, ואחר כך מורידים מטוגן, כל פעם לעשות צעד קטן אחד, זה מה שמאפשר להיות בתנועה, והלהיות בתנועה יותר חשוב מלהשיג את זה מחר בבוקר. חשוב מאוד לעצור ולבדוק נתיב, לוודא, כשיש לנו תוכנית עבודה, אני בעצם יכולה לבדוק לאורך הדרך, איפה אני נמצאת. אם אין לי תוכנית, אז מה שנקרא, אני לא יודעת אם הצלחתי, אני לא יודעת אם הגעתי. אז מאוד חשוב במהלך הדרך לעצור ולראות לפי מטרות ביניים, האם אני בדרך הנכונה. ולהיות יצירתיות. לדעת שתמיד יש יותר מדרך אחת לפעול, ותחשבו מה היה קורה אם החיים שלכם היו תלויים בזה. הרבה פעמים אני רואה בעלת עסק שאומרת לי, ניסיתי הכל, עשיתי הכל, זה לא עובד. ההכללה הזאת גורמת לנו להיכנס לקיפאון, להיכנס לחוסר תנועה, וחשוב כי איך כן. אני יכולה לתת לכם דוגמה גם מעולם הספורט, כשאני רצתי מרתון, מי שיודע זה מרחק מאוד קשה, גם כשאתה מתאמן, יש חלק מנטלי שהוא כמעט 50% מההשגה, ואני פשוט הלכתי למרתוניסטים, לאנשים שכבר עשו את זה, וביקשתי מהם טיפים. מה עזר להם להצלח את המרתון הזה? וכנ"ל גם אתם כעצמאיות, לבוא ולהבין מי הרול מודל שלכם,
אפילו אנשים לא בתחום שלכם, מה הם עשו, מאיזה טעויות היה להם בתחילת הדרך, זה משהו שיכול מאוד מאוד לקצר לכם תהליכים בעסק ולהביא אתכם למקומות מקדמים. אז כמו שאמרתי, אתן לא צריכות כל כך לכתוב את זה, אני ממש אשמח שכל אחד ואחת שנמצאת כאן תקבל את המיני קורס שלי להגשמת חלומות, וכדי לקחת את העסק שלה לרמה הבאה, אורלי תוכל לשתף אתכם, יש שם סרטונים עם כלים מאוד מאוד פשוטים ופרקטיים, וכולל דפי עבודה, איך אנחנו יכולות להוציא לפועל את החלומות שלנו, כדי שתהיה הלימה בין החלומות, בין החשבון לנפש. תודה רבה לכם על ההקשבה. גם את עומדת בלוחות זמנים בצורה כזאת מדויקת, שהנה כבר, זהו, אין פער יותר. אז קודם כל תודה גם לך ותודה גם למיכל, ואני אגיד שאני כבר שמתי את החוברת, זה כבר נמצא פה בתגובות, אבל כל מי שנרשמה גם תקבל את זה ישירות למייל. אז ליבת, תודה, אני כל כך שמחה שהבאת את האנרגיה הטובה שלך, גם לגיאורגיה וגם למסעות הבאים שעוד יהיו, וזאת הזדמנות להזכיר שאנחנו יוצאות למונטנגרו באוקטובר, ושתמשיכי להפיץ את האור המיוחד שלך, גם תצטרפו לקבוצה שלה, גם אני מזמינה אתכם לקנות גם את ערכות הקלפים וגם את הספרים, אני מחזיקה את זה ככה צמוד אליי, ונספר להם שאני הייתי הראשונה שקיבלתי את זה. נכון, ישר מהדפוס. יש קבוצה שנקראת כותבת אותי ומכאן זה שלך בפייסבוק, ובאינסטגרם writing myself and now it's yours, וכל יום עולים שם תכנים ושירים כיפים, ואני אשמח שזה יגיע אליכם. וכל יום ראשון אני כותבת לכם, היא נותנת לכם איזשהו טיפ ממריץ, בדיוק, אני מחכה, אני לא הולכת לישון, כי אצלי זה לילה כשאתם קמות, אני מחכה לקרוא, ואז אני הולכת לישון. אני אומרת, מעניין מה היא תביא הפעם, מאוד יצירתית. ליבה, תודה. תודה רבה.